היי, אני שרון קאץ, מעצבת אופנה ובעלת סטודיו לשמלות קלה במשך 16 שנה. הסטודיו שלי נמצא בקריית אונו ומתמחה בשמלות קלה בהתאמה אישית. בסטודיו ניתן למצוא מגוון מאוד מאוד גדול של סגנונות ושל מידות. לצד המידות הממוצעות, ניתן לראות, למצוא גם שמלות במידות גדולות, שמלות שיכולות להתאים לקלות בהיריון ושמלות צנועות. שמלות מאוד מאוד מודולריות וניתן לשלב בין הלוקים השונים מאוד בקלות, כך שבעצם כל אחת יכולה למצוא את השמלה שלה בהתאם לגוף ובהתאם לחלומות שלה. ניתן לשלב גם בין הלוקים במהלך החתונה ולהתחיל את החתונה במראה שהוא מעט יותר נסיכתי, לפעמים מעט יותר צנוע, ואחר כך להחליף את השמלה, להחליף את המראה מאוד מאוד בקלות, בלי התעסקות מיותרת, למראה שהוא מעט יותר קליל וסקסי וקוקטיילי. השמלות מאוד מאוד קלות ללבישה, ולכן כל אחת יכולה לקחת את השמלה ולהתלבש איפה שנוח לה. לאורך השנים נתקלתי באלפי קלות, ולאורך המדידות והפגישות אני נתקלת ברגשיות העדינות ביותר של כל אחת ואחת בדרך לבחירת שמלת הקלה שלה. אני מאמינה שכל קלה, לכל קלה מגיע לחיי חיוך גדול כשהיא מסתכלת במראה ואחר כך באלבום התמונות. וכל פעם כשאני עושה למישהי שמלת קלה, אני מתייחסת לשמלה כאילו זאת בעצם השמלה שלי ונרגשת מחדש כל פעם עבורה. אז מי שמחפשת שמלת קלה בהתאמה אישית ויחס אישי, מוזמנת להתקשר לטלפון שמופיע פה למטה. ואני כאן עבורכם, עבור כל דבר, בגלל שאני מרגישה שלכל אחת מגיע את הטוב ביותר.